הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. Heilige Beschäfer, wir haben dir sehr lieb. Heilige Beschäfer, wir haben dir sehr lieb. ותאר ליבנו לעבדך באמת. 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 זה מסר. השיר הזה הוא מסר מדהים. מתנה אלוהי. אנחנו מתפללים לאלוהים. אלוהים היקר, אנא ממך, תנקה את הלב שלנו, כדי שנוכל לעבוד אותך באמת, בכנות, ברצינות, כדי שנוכל להיכנע לאלוהים, כדי שנוכל להיכנע. היום הצלחתי להיכנע לאלוהים. היום עשיתי מדיטציה, והרגשתי סוג של הכנעה, שלא הרגשתי עד היום. נכנעתי לאלוהים, והרגשתי כזה סוג של התעלות, של עלייה, של רוחניות שלא הרגשתי קודם. זה המסר המדהים שלי היום. איך היה ההרגשה של העלייה הרוחנית שהרגשתי כשעשיתי מדיטציה ונכנעתי לאלוהים? זה היה מדהים. קצת קשה לתאר אותו. קצת קשה להסביר אותו. אבל הוא היה מדהים. מדהים. הרגשתי סוג של התאחדות עם אלוהים. סוג של הכנעה שהוא שולט, הוא מסדר, הוא משליט, והוא עושה את הכל, ואני לא צריכה לעשות כלום. הרגשתי סוג של התרוממות שאני פשוט לא יכולה להסביר. זה היה מדהים, היה פשוט מדהים. זה המסר המדהים שלי היום. אהבתם את הסרטון? מלאבי דה מלכה? יש לכם שבוע טוב. דרך אגב, יש לכם שבוע טוב, שבוע כיפית. בעזרת אלוהים, בעזרת השם. אהבתם את הסרטון? תלחצו לכפתור לייק. בבקשה לשתף את הסרטון עם חברים, עם ידידים, עם מכירים, עם מוכרים. למה לא? בכיף, בכיף, למה לא? תשאירו תגובה למטה. אני מצפה לראות את התגובות שלכם בעברית, גם בעברית, למה לא? ובכיף. אני אוהב אתכם. שבוע טוב, להתראות בסרטון הבא, אני אוהב אתכם. כל טוב.